העוצמה של תקשיבו. לא מפריע לכם? תורת, חבר'ה, תורת היחסות, גם המיוחדת וגם הכללית, היא נוגדת את ההיגיון שלנו כשכל ישר. לכן, לפעמים, הרבה עמי הארץ שואלים אותי האם אני מאמין שהעולם נברא בשישה ימים. ברגע שאדם שואל אותי את השאלה הזו, אני מבין שהוא עם הארץ מוחלט. למה? כי מיד אני חוזר אליו בשאלה, מהו לדעתו הזמן שמתאים לשישה ימים? יום אחד אני שואל אותו מה זה. הוא אומר לי, מה אתה לא יודע? אני באמת לא יודע. לא רק אני לא יודע, אף אחד בעולם לא יודע. אז הוא פתאום מתחיל להיות מופתע. רבותיי, תכניסו לכם לראש, שעל פי תורת היחסות, אני יכול לדחוס 6 מיליארד שנים של עוזי ביומיים שלי. אתם מבינים את הרעיון הזה? כלומר, אצל עוזי עברו 6 מיליארד שנים, ואצלי עברו רק יומיים. זאת אומרת, דחסתי עכשיו 6 מיליארד שנה שלו ביומיים שלי. במילים אחרות, 13.7, שהוא גילו של העולם, יכול להידחס ב6 ימים בקלות, בתנאי שהמסה, לא, שהמסה שעל פניה חלפה 6 ימים הייתה גדולה. זאת אומרת, אם אני חוזר לביג בנג, למפץ הגדול, ואני רואה בנקודה הסינגולרית הזו כנקודה אנרגטית אינסופית, פירושו שהייתה מרוכזת שם מסה עצומה מאוד, מה הבעיה שכל ההתרחשויות של הוקינג של 13.7, מיליארד בוודאי, התרחשו באותם 6 ימים, אין בכלל שום בעיה, להפך. אחד חישב והגיע שכל התהליך של הבריאה ארך לו 644 שעות, שזה, סליחה, 144 שעות, סליחה, שזה 6 כפול 24, 6 ימים כפול 24, אין בכלל פה מה לשאול. אי אפשר לעמת זמן עם זמן. באשדוד נתתי דוגמה, אמרתי ככה, פניתי לחברת רולקס, ביקשתי מהם שייצרו לי 200 שעונים, ובתנאי שאוכל לשלוט בהפעלתם באמצעות שלט. 100 שמתי על כדור הארץ, ו100 שמתי על צדק, ועמדתי בחלל בנקודה שהמרחק בינה לבין כדור הארץ ובינה לבין צדק שווה. הפעלתי את השעונים בשלט רחוק, התחילו כולם לפעול. גיליתי שמעט השעונים שעל כדור הארץ רצו כביכול מהר, ואילו הכדורים שעל צדק האיתו, מה שנקרא, כאילו הזמן, כאילו אני מדגיש, כאילו הזמן האט. במילים אחרות, 100 שעונים על גבי צדק של רולקס מדדו, שימו לב איך אני מתבטא, מדדו זמן פחות מאשר שעוני רולקס שנמצאים על כדור הארץ. ואם הייתי מניח את אותם 100 שעונים על הירח, אלה שעל הירח היו מודדים יותר זמן. זה בדיוק החידוש של איינשטיין, שהזמן, time and space, הזמן והחלל, כן, צמודים. אני כרגע לא יכול לדבר על הכוס הזו שנמצאת בנקודה בחלל. אני מדבר עליה כעל אירוע בחלל. למה? כי הזמן הוא ממד. שלא לדבר על גוט מ-MIT, אלן גוט, ועוד איזה פרופסור מהרווארד, שטענו שקיים ממד חמישי, ממד נוסף, חוץ מארבעת הממדים של איינשטיין, קיים ממד חמישי,
שהרדיוס שלו פחות מגרעין של אטום, שכל העולם מקופל בו. נו, מה אתם אומרים? זה אפשר להבין בכלל מה הוא מדבר. זה מה שאומר הוקינס, שהבריאה נוצרה מנקודה סינגולרית. לא, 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 לא. לא נדבר כמו עמי הארץ. זה משהו אחר וזה משהו אחר. התיאוריה הסינגולרית של ביג בנג, של המפץ הגדול, זה משהו אחר. עכשיו הם מדברים על משהו אחר, שהיום, מחר, אתמול, שלשום, קיים ממד נוסף. ממד נוסף, כמו שאתה אומר, אורך, רוחב וגובה, וממד רביעי זה זמן. הם טוענים שקיים ממד חמישי, שהרדיוס שלו פחות מרדיוס של גרעין, שבתוכו כל התבל, מה שאתה מכיר, נמצאים. זה דברים אבסורדיים שנגזרים, לשמחתנו, לצערנו, מהמשוואות. מה לעשות? הם גזרו את זה מהמשוואות. כמו שקיומו של אלקטרון בעל מטען חיובי, מה שנקרא פוזיטרון. ממה הוא נגזר? ממשוואה. על כך פול דיראק קיבל פרס נובל. פרס נובל התקבל בגלל שגילו את זה אחר מכן. הוא אמר שכשאני מתבונן בפונקציית הגל של שרדינגר ומוצא לה את ערכה, מה שנקרא הערך של פול דיראק, אני מגלה, הוא אומר, הוא מגלה, נביא, הוא מגלה שיש בטבע חלקיק שמסתו כמסת האלקטרון ומטענו כמו הפרוטון, והוא קרא לו פוזיטרון. אז עכשיו יש משימה לגלות אותו. גילו אותו. אז הוא קיבל פרס נובל ברגע שגילו אותו. כמו שגלמן והמנוח שלנו, פרופסור יובל נאמן, דיברו על חלקיק שקוראים לו אומגה מינוס. והאומגה מינוס נתגלה אחרי 15 קילומטר צילומים. הלכו למאיץ של ז'נבה הישן וצילמו 15,000 קילומטר של תמונות כדי לגלות את האומגה מינוס. מה ההבדל בין יובל נאמן לבין גלמן? היא המתמטיקה. כלומר, גלמן השתמש במתמטיקה מסוג מסוים כדי לצפות את האומגה מינוס, ואילו יובל נאמן השתמש במתמטיקה שנקראת תורת החבורות, דרך כפולת השמונה, זה השם שלה, כדי לגלות את האומגה מינוס. אבל ועדת פרס נובל הם לא אנשים שתמיד הגונים, נתנו את הפרס רק לגלמן, למרות שכל הקהילה המדעית סבורה שלפחות חצי מהפרס מגיע ליובל נאמן. לא הבנתי את הקטע. כן, בבקשה. כל פרסי הנובל ורוזנצוויג וכל מי שאתה מסביר מצוין. אתה יש לך חושב הסבר. תסביר לי את הדבר הפשוט, לא יודע... בבקשה. למה כשאני מזיז את השולחן פה, בו זמנית הוא לא זז. נדמה לך. אני מסביר לך עוד פעם. העין שלך, למה לא מבחינה שנורת... לא מדבר על העין שלי. תקשיב רגע. למה העין שלך לא יכולה להבחין שנורת להט נכבדת ונדלקת 26 פעם בשנייה? למה? היא לא מסוגלת לקלוט. יפה, מעולה. אז אנחנו מבינים עכשיו שהעין שלך מוגבלת, כשם שהאוזניים שלך מוגבלות. רגע, תן לי עד הסוף. העין מוגבלת והאוזן מוגבלת. בעיקרון, כשאני דוחף את השולחן, אני מדבר, שים לב לביטוי שלי, בעיקרון, כשאני דוחף את השולחן, אין דבר כזה שבו זמנית זה זז. רק מה? הזמן, ההפרש הוא כל כך קטן שאני לא יכול לחוש בו. אבל, לו השולחן הזה היה ארוך עד השמש, או אפילו מחצית מהשמש, כשהייתי מזיז, מפה אם הייתי מצליח כמובן להזיז, התזוזה הייתה מגיעה לפה, זאת אומרת אם אדם נמצא פה איזה, איך קוראים לו, לא, שדון, איך קוראים לו, זומבי,
איזה שד, כמו שיש השד של מקסוול, השד של שרדינגר, היה איזה שד, השד היה מבחין בתנועה פה רק אחרי 4 דקות. מה לעשות? זה הפיזיקה. תקלוט או לא תקלוט? ותקלוט. גולן, מקודם הסברת כן. שאם מודדים זמן בין כדור הארץ, מהנקודה המרכזית בחלל ובין צדק, בצדק הזמן ינוע לאט יותר, על כדור הארץ מהר יותר. נכון. זה לא הבנתי את הקטע. ימדוד, אני אסביר לך. בא איינשטיין, מה החידוש של איינשטיין? מדברים איינשטיין, מה החידוש שלו? החידוש שלו הוא זה שכל הזמן התייחסנו לזמן כדבר שוטף. אדם חי או מת, אני חי או מת, הזמן שוטף. בא איינשטיין ואמר, לא היא. הזמן לא שוטף. מה פירוש? הזמן יכול לעמוד. כיצד? תאר לך שאתה מסתכל עכשיו על השעון שלי, ואתה מבחין שהשעה 8:20, ואתה יש לך ראייה אינסופית. אם אתה בורח מפני השעון שלי, במהירות האור, כל החיים שלך תראה 8:20. זה מה שתראה. לא תראה שעה אחרת. אצלך הוא עצר מלך. אצלך. רגע, תן לי לגמור עד הסוף. אין המילה עד גבול מסוים, זה מתאים לבית קפה. אני עכשיו אמרתי לך, כשאתה בורח מפני השעון במהירות האור, המשמעות היא שאתה רואה כל הזמן את השעה 8:20. אתה לא רואה משהו אחר. לכן, אצלך יכול להיות שעברו 100 שנים. מה אכפת לך ממני? דבר על עצמך. אצלי יעברו 2 שנתיים. יכול להיות, כן. בא איינשטיין ואמר שהמסה, זה החידוש שלו, מעקמת את הזמן. מה פירוש מעקמת? הזמן הוא כמו סדין. עכשיו אל תדבר על זמן, תדבר על חלל זמן. הוא כמו סדין. הוא חלק. אתה זורק פה אבן, נוצר שקע. מה קרה לשקע? כאילו החלל והזמן התעקמו. לכן, עכשיו, זה מוחו של איינשטיין. אם אדם כפיר מבין או לא מבין, זה לא מעניין את אף אחד. מה שכן אתה צריך לדעת, מה הניסויים שעשו. זה כן. לקחו 2 שעונים אטומיים. שעון אטומי פירושו, שעון שהתנודה בפנים היא אטומית. כמו כל השעונים שיש לנו למעשה היום, זה קוורץ. למה בחרו בקוורץ? כי התנועה המולקולרית זה 32,500 בשנייה. מה אתה צריך יותר דיוק מזה? בואו נייצר שעונים עם קוורץ כזה. עכשיו, בא איינשטיין ואמר לנו ככה, בואו ניקח 2 שעונים אטומיים, ונשים אותם במטוסים שונים. המטוס האחד יטוס בכיוון הסיבוב של כדור הארץ. והשני יטוס בניגוד לסיבוב. רגע, לפני שאנחנו עושים את הניסוי, בואו נחשב מה צריכים להראות השעונים קודם כל. אנחנו עושים חשבון על פי הנוסחאות של איינשטיין, וקובעים. השעון שהולך... לוקחים בחשבון את תנועת כדור הארץ? ומה חשבת? אמרתי, מטוס אחד טס עם הסיבוב, ומטוס שני טס נגד הסיבוב. ואנחנו אומרים, בואו קודם כל נעזוב את המטוסים ונעזוב את השעונים. בואו נחשב מה צריכה להיות התוצאה. שמים את זה בנוסחאות ומקבלים את הנתונים. ועכשיו אומרים למעבדה, יאללה, תתחילו להפעיל. הולכים המטוסים, אחד טס עם הכיוון של הסיבוב ואחד נגד, ומוציאים את השעון מהמטוסים ורואים מה מראים. מראים את מה שתתקבלה הנוסחה. אז עכשיו, תרצה או לא תרצה, כן? הנוסחאות עובדות. יתרה מזו, כשיצרו את עכשיו כל המכשירים בבית שלך, כולל במקום איפה שאתה עובד, איינשטיין לא מעניין. אתה יכול לשחק עם הנוסחאות של ניוטון, שהן נוסחאות כוזבות,
אבל הן מועילות. ומה התוצאות היו? זה שהלך עם השעון וזה שהלך נגד. מי היה יותר מהר? ברור לך שנסע עם ה... זה שנסע בניגוד לכיוון השעון, הוא איחר כביכול. כביכול. אם אתה רוצה לדעת, כל המכשירים שבבית שלך ושלי, ואני לא מכיר מפעל באשקלון, ככל שאני יודע, כולם עובדים על פי הפיזיקה של ניוטון. ה-GPS היחיד שעובד על פי תורת היחסות. מה קרה? כשהצבא, הרי זה מכשיר צבאי, אתם יודעים, ה-GPS במקורו, צבא צבאי, ארצות הברית. כשייצרו את ה-GPS עם הלוויינים, לעזאזל הם לא עבדו. רצו מנהטן, קיבלו ניו ג'רסי. רצו פלטלנדס, קיבלו בורו פארק, רחובות. זה שגיאות איומות. אמרו להם בטח, כי אתם לא לוקחים בחשבון את תורת היחסות. הלוויינים שלכם נעים במהירויות עצומות, גל מהמכשיר ללוויין, מהלוויין לאנטנות ומהאנטנות לכם, המדובר במהירויות גבוהות מאוד. אם לא תיקחו בחשבון את ה-GPS, אריה שירצה לבקר את הבן שלו בנתיב העשרה יגיע לרפיח. לכן, סינכרנו את כל המכשירים על פי תורת היחסות. ואז ה-GPS עובד. מאז הסינכרון על פי תורת היחסות, זה עובד. אם חס וחלילה, במכון בז'נבה, או אפילו בנחל סורק ובדימונה, או אפילו במכון ויצמן, לא ייקחו בחשבון את תורת היחסות, הלכה דימונה והלכה רחובות והלכה יבנה. יהיה איזה פיצוץ בקור. הם חייבים לקחת בחשבון את מה שקבע איינשטיין. אי אפשר להתעלם שהמסה היא אנרגיה. הרי איך באים לביקוע גרעיני? מה עושים בקורים? לא קוראים תהילים. עושים ביקוע גרעיני. ביקוע גרעיני כדי להפיק אנרגיה. כדי לשלוט באנרגיה שמים את המים הקרים, הכבדים. כדי לשלוט. כל זה הולך על פי תורת היחסות. חלק מהמסה של האורניום הופך להיות אנרגיה. וזה בדיוק הרעיון של המשוואה, E שווה ל-MC בריבוע. אז מה זה חשוב שאתם לא קולטים את זה בשכלכם? חשוב, האם זה נכון והוכח מדעית או שזה לא הוכח? מה, סתם אמרו שהלכו לפרופסור אדינגטון ושאלו אותו, אמרו לנו שרק 3 אנשים מבינים את תורת היחסות, והעיתונאי רואה שהוא לא מקבל תשובה. הוא אומר, אדון אדינגטון, על מה אתה חושב? הוא אומר לו, אני חושב מיהו השלישי. דוד, עכשיו שגילו את גלי כבידה. מה? גלי הכבידה. גלי הכבידה. מה ישפיע על הזמן? המסה? שום דבר לא קשור בכלל. לא קשור. לא. הרי זה בדיוק העניין. לכן אני קצת נרגש, עוד ממשיכים לשאול אותי. איינשטיין אמר ככה, גם כוח הכבידה עובר עד מהירות האור ולא יותר. פירוש שאם הרב כדורי יקום ויתפלל שהשמש תיעלם והיא תיעלם, אנחנו נרגיש בזה רק אחרי 8 דקות. מה פירוש נרגיש? 2 דברים נרגיש אחרי 8 דקות. 2 דברים. א', האור, וב' המסלול. כדור הארץ יאבד את מסלולו רק אחרי 8 דקות. למה? זה בדיוק העניין. בא איינשטיין ואמר שגם כוח הכבידה, מה שאתם קוראים כוח, אצלו אין כוח. גלי הכבידה, גם הם כפופים לתיאוריה שלי, דהיינו, הם לא יכולים לעבור את מהירות האור. אז לא רק שגילו, אז עכשיו צריך לגלות אותם קודם, אז גילו אותם לפני כמה חודשים. אז עכשיו קשה לי להבין איך השמש מתפוררת. למה אני מרגיש בזה רק אחרי 8 דקות? מה זה חשוב מה זה למה? זה מין שאלה זאת למה.
זה מה שיש, זה החוק הפיזיקלי. את זה אפשר להבין. כן? אני חושב, כמו שביירות הקודש 300 מטר לשנייה, אני מבין ש... מה אתה לא מבין? לא, יש לי עוד שתי שאלות. בבקשה. מה שהסברת, או שאני מבין או לא, לא חושב. זה לא האמת, אגיד לך את האמת. אני רוצה להבין את ההסבר, למה שאני מזיז... אבל עזוב, אני רוצה שתי שאלות אחרות. בבקשה. שאלה אחת, האם איינשטיין מתייחס לדרוויניזם? האם מה? האם איינשטיין מתייחס באיזשהו מקום לדרוויניזם? כן. ואם כן, מה? אני פשוט לא יודע. כן. שאלה שנייה, גם שאלתי את עוזי ואת דודו, נניח שהיקום כולו הוא קפוא. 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 קפוא, אין תנועה. אין תנועה. רק, אבל יש משהו, אין תנועה. יש משהו, כל הגלקסיות, הכל... גם האטומים קפאו. הכל. האלקטרון, הפרוטון, הכל קפא. הכל קפא. גם השמש, סימן שאין אור. הכל קפא. אוקיי? מה זה הזמן? על פי מי? אתה צריך לדעת לשאול על פי מי. נו, מה לעשות? על פי ניוטון הוא ממשיך לזרום. ועל פי תורת היחסות? אין, לא קורה כלום. אין זמן. מה שאתה שומע. עכשיו רק לשאלה הראשונה ששאלת לגבי דרוויניזם. לא, אתה יודע שאני אומר שאין זמן כבר 15 שנה. נכון, בסדר. אני רוצה שתבחינו ותבדילו בין התיאוריה לבין הממצאים. של דרווין, אה? אם איינשטיין יתייחס... אני אומר לך, כן. הדעה של איינשטיין, לא שלך. לא, רק של איינשטיין. 1859. זה פרסום מוצא המינים של דרווין. דרווין מצא כל מיני ממצאים. אף אחד לא יכול לחלוק עליהם. התיאוריה שלו אומרת שעל פי הממצאים הייתה התפתחות בעולם החי. מא' ב' ג' איינשטיין האמין בדבר הזה. האמין בדבר הזה. אמרנו ניטשה לא כל כך. אבל עכשיו בוא אני אפתיע אותך. שניים קיבלו פרס נובל על ה-DNA. זה ג'יימס וודסון ופרנסיס קריק. אני חושב ששניהם כבר נפטרו. אני חושב. אחד לא מזמן, אחד מהם לא מזמן. הם קיבלו פרס נובל על תגליתם הסליל הכפול. זה מזל, אריה. מזל עיוור שהם קיבלו את הפרס מכיוון שגברת אחת בשם פרנקלין רוזלין הייתה אוטוטו מפרסמת את המאמר. זה כבר תחרות ריצה. כמו שאתה רואה באולימפיאדה, מי ישיג את מי? זה בדיוק מה שקרה פה. ופאולינג מארצות הברית. פאולינג מסכן נחשד במקארתיזם ולא נתנו לו לצאת לאיזה כנס. לו היה יוצא לכנס ההוא שנערך בלונדון, יכול להיות שהוא או הגברת היו מקבלים את הפרס ולא שני אלה. אבל בכל זאת שני אלה הם שקיבלו את הפרס. פרנסיס קריק עשה עבודת מחקר. על פי עבודת המחקר שלו, כל החיים על פני כדור הארץ הופיעו בבת אחת. זה בניגוד לתיאוריה של דרווין, שהיה איתוש, ולאחר מכן חתול, ולאחר מכן כלב, ולאחר מכן קוף, ולאחר מכן אדם. זה על פי דרווין. על פי פרנסיס, זו עבודת מחקר מאוד מאוד רצינית שלו, כן? הראה שכל החיים על פני כדור הארץ הופיעו בבת אחת. יתרה מזו, הוא הראה שמיני חיים נעלמו בבת אחת. כן? אתה לא תמצא למשל, סתם דוגמה אני אביא, נניח שהם מוצאים, במרוקו מצאו הרבה דינוזאורים, המון. במרוקו. במיוחד באזור שבו אני נולדתי. מצאו הרבה דינוזאורים החוקרים. אז נניח שמצאו שם סוג, וחפרו באנגליה מצאו סוג. אתה לא יכול לדבר שהפער ביניהם 20 מיליון שנה. זה נעלם לפני הפער של ההיעלמות. פרנסיס קריק אומר שההיעלמויות וההופעות של המינים במכה אחת, וככל שהוא דיבר על החיים על פני כדור הארץ,
הכל הופיע במכה אחת, ולא כמו שאומר דרווין היה א', ב', ג'. אבל אתה רואה, זה אמונות. אז אתה מאמין בדרווין, אני מאמין בקריק, ההוא מאמין בווטסון, וההוא מאמין בתורה. לא, אני רוצה להבין את זה. מערכת השמש, כדור הארץ זה בערך 4 מיליארד שנה. בערך, כן. מערכת השמש, תדייק. מערכת השמש 4 מיליארד שנה שלי ושלך. כן, וזה התחיל מגזים, ואחרי זה קרה מה שקרה עד היום. זה תיאוריה. בסדר, בסדר. אם יש לך אחרת. לא, כי אף אחד לא לקח גזים למעבדה והפך מהם עפר. אני מבין, אבל... זה מה שיש. זה התיאוריה... המקובלת. זה התיאוריה של היום. נכון. איפה נוצרו הזמנים? לפי הסיפור שאתה מספר, איפה נוצרו המינים, לפי התיאוריה הזאת? המינים? אתה אומר שכולם נולדו, החתולים, הכלבים, המינים, מהגז, איפה הם נוצרו? בבת אחת, חתול, ודג, ותנים וזה, ונשר. מה השאלה שאתה שואל אותי, אריה? אני לא מבין את השאלה. מתי נוצרו המינים? האיש הזה שאמרת עליו, פרנסיס קריק. אני לא אזכור, אומר שבו זמנית נוצרו כל חיים. בו זמנית הכוונה... זה התיאוריה שלו. יופי. שים את זה לתיאוריה של איך נוצר כדור הארץ. ועכשיו אני אשאל אותך שאלה אחרת. איך לפי דעתך נוצר היתוש הראשון על פי דרווין? מאותו שאלה. איך? בוודאי. לא, אתה שואל עכשיו לגבי... לא, כי דרווין עושה בהתפתחות של המינים. אמת, לא במוצא המינים. נכון. הוא מדבר עכשיו על שהם נוצרו כולם בו זמנית בסוגים השונים. אני אומר גם השומר... ואז אני רוצה להבין... גם השומר דרווין. לא, דרווין עוסק בהתפתחות. איך התפתח היתוש הראשון? מאיזה אחד? הוא לא עוסק בזה. הוא לא עוסק בזה. הוא לא עוסק בזה. לא עוסק בזה. עד כמה שאני יודע, הוא לא עוסק, אתה צודק. הוא מעולם לא עסק במוצא. למרות שהוא קרא לי ספרו מוצא המינים, מעולם לא דיבר על המוצא. דיבר על ההתפתחות. נכון, גם המילה אבולוציה לא מופיעה בספרו. אני יודע, סגור. אני שואל, זה שאומר שהמינים נוצרו בו זמנית באיזשהו שלב, אני שם את התיאוריה של היווצרות כדור הארץ, איפה זה קרה? תראה, למה אתה לא הולך יותר רחוק כמו ויטגנשטיין? כי אחרת אומרים לי מהגורילה. לא, אריה, ויטגנשטיין שאל תוך כדי הליכה עם פילוסוף אחר. ויטגנשטיין הוא אבי פילוסופיית השפה. האמת שאני חושב שהשם אבי פילוסופיית השפה מוגזם. אני הייתי נותן להגל את אבי הפילוסופיה של השפה. להגל. אבל לא חשוב, אנחנו פה לא מחלקים פרסים. באותה שיחה בווינה בין הפילוסוף לבין ויטגנשטיין, מסתכל בזעם ויטגנשטיין על החבר שלו ואומר לו, למה אתה שואל אותי שאלות כאלה? למה לא תשאל שאלה פשוטה יותר? מה פתאום יש משהו? למה אתה שואל אותי על בני אדם, על יתושים, על עצים, על מערכת השמש? תשאל למה בכלל יש משהו. זאת השאלה. לא, זו בדיוק השאלה. למה יש משהו? הרי עזוב את בני האדם, בוא נניח שלך גרגיר חול. טוב, נחזור במה ש... בבקשה. אני חוזר בחזרה לתיאוריה שלכם עם המקל ונראות האור. כן. נראות האור, היא עדיין לא יודעים אם זה חומר או שזה לא חומר, באמת? מהירות זה חומר? לא, האור. האור? כן. האור? כן, פעם יכול להיות חומר, פעם יכול להיות... אז זה השניות של האור. האור פעם הוא פוטונים, ופעם הוא גל אלקטרומגנטי. יפה. לגבי האמות... שזה יש. לא יודעים לקרוא לזה חומר, אבל זה יש. בוודאי, זה משהו אונתולוגי. יש. לגבי האמות התיאורטי שאתה מדבר עליו, זה אין ספק, זה חומר. בוודאי. עכשיו, למה אתה לא חושב שהחומר מתנהג שונה מקרן האור? אנחנו לא דיברנו עכשיו על החומר מתנהג. שאלו פה שאלה פשוטה. אם אתה בוחר... שאלו שאלה פשוטה, שים לב. במקום המילה לדחוף, אני עושה ניסים ונפלאות. במקום להגיד לדחוף, אני אומר,
עצם הגל שלי פוגע בקצה המוט ועושה זה לאו דווקא היה צריכה לדחוף. גם גל קול שלי יכול לדחוף. והגל הזה בקצה המוט יכול לעבור אם יעבור, כן, עד הקצה השני, לעולם לא יעבור את מהירות האור. המילה אני דוחף היא מטעה אתכם בכך שאתם משתמשים בשפה שהיא לא פיזיקלית. המילה לדחוף לא קיימת בפיזיקה. זה לא ביטוי פיזיקלי, כמו שחום וקור זה לא ביטוי פיזיקלי. אין דבר כזה בפיזיקה חם קר. יש בפיזיקה טמפרטורה. מה הטמפרטורה? יכול להיות שהטמפרטורה הזו חמה בשבילך וקרה בשביל השכן שלך. המילה קור וחום זה לא מושגים. גם המילה לדחוף לא קיימת. להפעיל כוח. מבחינתנו, אני מפעיל כוח. הכוח הזה יכול להיות בפטיש, יכול להיות ביד, יכול להיות בהבל פי שלי, ויכול להיות ברמקול. שנוגע בקצה של המוט, לא חשוב כרגע מה נגע, היד שלי נגעה, פטיש נגע, גל קול נגע, או גל חשמלי נגע. הגל הזה חייב לעבור, האות, המידע, לכן עכשיו נשתמש בשפה של הוקינג. המידע חייב להגיע לצד השני. על פי תורת היחסות, זה יגיע רק אחרי 8 דקות. לא משנה מה צפיפות החומר, לא משנה מה המוליכות של החומר, לא משנה כלום. עכשיו שאלת שאלות פיזיקליות. קצב ההולכה, תשים לב. עכשיו אמרת דבר נכון. אני לקחתי חומר שהוא אידיאלי, מעביר אותות במהירות האור. זאת אומרת, בשאלה של עוזי ואריה, לקחתי חומר, הרי גם מוליכים חשמליים, יש מוליכים טובים ומוליכים גרועים. תשימו עכשיו להבדל. אם זה מוליך חשמלי, האלקטרונים שנעים מאטום לאטום, הם לא נעים במהירות האור. החשמל נע במהירות האור. פירושו, פה נוצר מה שנקרא מפל פוטנציאלים במעגל, ואני חש אותו פה. החשמל נע במהירות האור, אבל לא האלקטרונים. אני אומר במהירות האור, עד מהירות האור, כי תלוי במוליך. יש מוליכים עצלים מה שנקרא, ויש מוליכים טובים. אם אני לוקח את הדוגמה של אריה, ואני אומר שאותו מוט הוא בעצם מוט זכוכית, ואותה דחיפה היא בעצם גל אור. כן. האם זה ייתן לו תשובה? לא, זה לעולם לא ייתן לו תשובה, כי הוא לא רוצה לקלוט את העיקרון הקבוע. שום מידע, תקשיבו טוב, תורת משה מסיני, על פי איינשטיין, שום מידע מכל סוג שהוא, תהיה זו דחיפה, צרחה, צעקה, גל אלקטרומגנטי, גל חשמל, רעידת אדמה, לא יכולה, המידע הזה לא יכול לעבור את מהירות האור. כן, אבל יותר קל לו להבין את מה שאתה אומר, אם אתה אומר שזה מוט זכוכית, ואני מעביר דרכו גל אור. ואין שום מעצור. אותו דבר, אותו דבר. אני שאלתי את אותו דבר. המשמעות היא שאם אתה דוחף משהו עכשיו, אני אגיד לו, נמצא בגלל שנייה חצי מלאכת השני, עצם קורות הדחיפה שלך היא אירוע שקורה שם עוד 4 דקות. כן, זאת אומרת, אני מזיז את זה. עצם האירוע פיזיקלי, הזמן שלנו להתרחש בכלל שם. תגיד לי אריה, שמעת לפני שנתיים כששלחו למאדים את הגשושית? למאדים שלחו גשושית. והודיעו בחדשות שהגשושית משדרת זה עתה תשדורת, אבל אנחנו נקבל אותה רק בעוד 40 דקות. מה קרה? תאר לך שזה מוט. זה אני מבין. אז מה הבעיה עם המוט? לא, הפיזיקאים ששאלתי, אמרתי עכשיו רגע, אין לא מוט, יש חבל. הסבירו לי פשוט והבנתי. החבל ניתק, כדור הארץ אחרי 8 דקות. למה? כי הכבידה כאן עוסקת. והכבידה לוקח לא יותר מהירות האור. נכון. לפחות 8 דקות. נכון. הובן לי. אני חושב שמה שאתה מתרגם, נדמה לי, אני לא יודע, אני בור בפיזיקה, שאתה מדבר על זה כמידע זה לא מידע. מה אתה רוצה לקרוא לו? אות?
אין לי מושג. לא, אני אומר מידע כי זה מה שמקובל בפיזיקה. אתה רוצה לקרוא לזה אות, תקרא לזה אות. אתה יכול לקרוא לזה גם בן גוריון. מה זה חשוב מה אתה קורא לזה? אני חושב שאתה יכול להסביר את זה בדוגמה של השידור עם העמים. הכוונה היא שגם אם היית מניח, זה מובן לי. לא, גם אם היית מניח שאין פער תקשורת. שכל מה שהמכשיר מצלם, משודר אצלך בו בזמן. האירוע שהוא מצלם עכשיו, עדיין היית בעיגוף של... טוב, נחזור לניטשה. אנחנו עדיין רואים את האור שלו. רבותיי, נחזור לניטשה. עמי... טוב. הגיע הזמן, רבותיי, הגיע הזמן. אתה יודע, לנו במקרה, בבקשה רופא, אולי ירחמו, לא דתות, אחרי 3 דקות יש 10 דברים, אחרי בר מצווה, נאמר קדיש על העם, על השיעור, הרגתם לי את השיעור. טוב, מה שאמר עמי, שהוא הקריא לנו קטע מתוך מאמר של ספר דמדומי השחר. הנה קיבלו את המזגן במהירות יותר גדולה במהירותו. למה חיברו אותו? אבל אי אפשר יותר במהירותו, זה רק במהירותו. עכשיו החיבור יגיע אליי לפניך. כי אני יותר קרוב במהירותו. לא, בגלל המסה שלך. לא בגלל שזה. אתה חושב שהמזגן עובד עכשיו? הוא נחמד, מדי פעם, הוא נחמד. לא עושה לי, כל הזמן לכבוי. לא, אני מדליק אותו מדי פעם. עכשיו הוא עובד, זה קישים עובד. בקשר ליחסו ליהודים, אמרתי כבר שניטשה כתב שהישועה לאירופה תבוא רק מהיהודים. זה אמרתי בשיעור הראשון או השני. ועכשיו אנחנו שומעים מאמר שמדבר בכלל על מה שצפוי ליהודים עם מה שנקרא לו התעשתו. אני רוצה להגיד לכם, למי שלא יודע, 17 שנה לפני טביעת הטיטניק, למי שלא יודע, 2 אנגלים כתבו חיבור שקראו לו טיטן, ו2 האנגלים האלה מתארים חלום שחלמו שהוא בדיוק אסון הטיטניק. ולפני שהיא נבנתה הם חלקו על זה. אמת? איך אתה מסביר את זה? איך אני אסביר את המות? יש תופעות איך אמר קאנט, הדעת תיסוג מפני האמונה. איך תיאודור הרצל צפה שתקום מדינה בעוד 50 שנה, ולכן הוא נקרא חוזה המדינה, ואיך האהבל של שפינוזה כתב שהיהודים עוד יקימו מולדת. דברים ממד. זה דומה למשל, אני חושבת עכשיו על משהו ובתוך כמה זמן הוא מתקיים, אותו דבר, הוא מתרחש. אני שרה את השיר ופתאום אחרי כמה דקות אני שומעת אותו. יפה אמרת. נעמי שמר. לא כל דבר ברור לנו, זה ברור לי. חבר'ה, מחר יום ירושלים, נעמי שמר כתבה את השיר ירושלים של זהב, ניבא מה שקרה לפני פרוץ מלחמת ששת הימים, והיא ניבא בול. מה זה ירושלים של זה? לא ניבא. זה, תגיד להם. בתוך המלחמה. זה אנחנו. אפשר הוא אמר, לו היה בידי הייתי נותן לך. אפשר להתחיל על אותו עניין מ-2002 אני מחזיק. קטע בעיתון. בבקשה. 2001, שנה רעה לאסטרולוגיה. זו הייתה שנה רעה לאסטרולוגים ומגידי העתידות. הם לא הצליחו לחזות את 2 האירועים המרכזיים של השנה,
מתקפת הטרור של ה-11 בספטמבר ומתקפת הנגד של ארצות הברית באפגניסטן. כך מסרה את כל החברה לחקר מדעי של המקצועות הפרמדעיים שבסיסה בגרמניה. זאת אומרת שיש חברה כזו שבודקת את זה. החברה משווה מדי שנה את התחזיות של האסטרולוגים עם ההתרחשויות שהיו בפועל. רוב התחזיות היו מוטעות עד כדי גיחוך, אמר יושב ראש החברה, מרדיהו סרמה, במסיבת עיתונאים בעיר רוסדורף שבגרמניה. אבל לדבריו האסטרולוגים, שאותם הוא מגדיר נופלים, אינם נחים לרגע. עכשיו הם מנסים לנצל את הפחד שנוצר בעקבות מתקפת הטרור כדי להפיח רוח חיים בהסכם. מה אני רוצה להגיד? אז שניים כן אמרו משהו, נניח על הטיטניק אבל בחרת, זה... אז זה פגע, כמו אורי גלר עם המערכות. אתה, דוד, אתה הזכרת לא פעם את הרב מפרנקפורט, שבאו אליו הקונסרבטיבים לעשות סיפור חדש. זה לא מפרנקפורט, זה הרבי מקלן. שהוא אמר להם, הוא תבוא לכם, הוא ניבא את השואה. לא, אתה מבלבל בין שניים. מי? אני אגיד. תסביר עוד פעם. זה אני זוכר. בא אליו משלחת. כן, אני אשלב את זה בהקשר הנכון. חבר'ה. אתה שמעת נוסטרדמוס. הוא כתב על רודן אירופאי ואפילו נתן את השם במקום היטלר נוסטרדמוס. טוב, נחזור אמרתי באחת מהשיחות שלנו אמרתי שהיטלר כשפגש את מוסוליני במעבר ברנר נתן לו את הספרים של ניטשה. גם אמרתי שהמפלגה הנאצית ראתה בניטשה כמשענת לתיאוריה שלה. אפשר להגיד שרק מי שעוצם את עיניו לא רואה שחוץ מניטשה שהוא בעייתי. היו עוד הוגי דעות שבקלי קלות ניתן לומר שהמפלגה הנאצית נשענת עליהם. אחד המפורסם זה מרטין היידגר. היידגר אמר, מה קנה מידה לצדק? קנה המידה לצדק הוא אם הדבר משרת את המנהיג או לא. זה נורא זה. כאשר היידגר אמר את המשפט הזה, קסירר אמר, הלכה גרמניה. ארנסט קסירר, אתם זוכרים? כשדיברנו על לוינס, בדאבוס. קסירר היה כמובן יהודי. הדיקן היחיד כיהודי באוניברסיטאות בגרמניה באותה תקופה. אם אני לא טועה, הוא נולד ב-1875 והיה דיקן של האוניברסיטה בהמבורג. הוא היה תלמידו של הרמן כהן, וכאשר, למעשה באותו גיל של מרטין היידגר, אפשר להגיד. כאשר מרטין היידגר אמר את המשפט הזה, קסירר עזב את גרמניה, הלך לשוודיה, ומשם לארצות הברית, שם מת ב-1946, לאחר שכתב ספר. חוץ מהיידגר, הרבה פילוסופים, אפילו הצדיק הגל, הניח יסודות לנאציזם. היו פילוסופים שאמרו, אני זה הדם שלי. מה שכתוב בתורה, כמובן בהקשר אחר, כי הדם הוא הנפש. אני זה דמי. אם אין לך את הדם שלי, אתה לא אני מה שנקרא, לא עמי. וכך נוצר החוק להגנת הגזע. זאת אומרת שהנאציזם לא צנח, הוא צמח.
זה אמר ככה, והוא אמר ככה, ובא גדול המשפטנים של גרמניה, הבר, ואמר שמסימני הריבונות של מדינה, זכותה לקבוע מהם ידידיה ומהם אויביה. זה נשמע משפט פנטסטי. אבל ברגע שקיבלת אותו, אתה כבר גזרת על עצמך להיות נאצי. אתה תקבע שאני אויב שלך, מה עשיתי לך? זאת אומרת, יש לך זכות מובנית, טבעית, קנויה, לקבוע מהם ידידיך, וממילא מהם אויביך. ונגד האויב צריך להילחם. זה בדיוק מה שאמר פרעה. ונלחם בנו. הנה עם בני ישראל רב ועצום, והיה כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם על שונאינו. זה תמיד מה שאני אומר לאנשים שלא מאמינים בתורה. שלא יאמינו בתורה, שיאמינו רק במסרים שלה. מה זה חשוב? קרא את התורה, תבין את המסרים. ועכשיו אני מגיע למה ששאלת. לפני כ-330 שנה בערך, בעיר בראונשווייג, התכנסה האספה הראשונה של הרפורמה היהודית. טענו שהיהדות היא מפגרת, מושכת שנאה, מתבדלת, ושאר תארים שגם בן גוריון היה מאמץ בשמחה. ואז החליטו לעשות רפורמה. למחוק את ארץ ישראל מהסידור. אנחנו קיבלנו אמנציפציה באירופה. למה ואיזה נענינו? בשביל מה? לא צריך. ב' למה אנחנו צריכים להתפלל בשבת ולהתבטל יום אחד? נעביר את השבת ליום ראשון. חלק אפילו אמרו למה להתעלל בילדים בני 8 ימים. לא צריך ברית. כן? ומה זה טרף לא טרף? שטויות זה. וכל מיני דברים, וכך נוצרה הרפורמה. באו אז לרבי מקלם ואמרו לו שהרפורמה ייצרה ויצרה שולחן ערוך חדש. לא זה של רבי יוסף קארו. משהו חדש לגמרי. הרבי מקלם אמר להם שאם הם בנו שולחן ערוך חדש, עוד יערכו עליהם שולחן ערוך חדש, שיעקוב אחרי הגזעים האלה. כשעושים חשבון, איפה המנוול הגיע כדי לזהות אותך? יהודי שלם זה הוריך. חצי אחד. זאת אומרת, זה בדיוק שחור השמיני בדיוק. זה מגיע לבראונשווייג. חוקי נירנברג מ-1939 עד בראונשווייג זה בדיוק 8 דורות של מעקב. זה אחד. השני שאתה בלבלת בינו זה כבר איש המאה ה-20. רבי מאיר שמחה הכהן מדווינסק. והוא השתמש במילה שואה. הוא כתב ספר שנקרא משך חוכמה. משך מאיר שמחה הכהן. זה משך. משך חוכמה. הפרשנות שלו היא על הפסוקים בתורה, ויש לו משהו מעניין. הרבה פרשנים כתבו פירושים לתורה, אבל רק 2 צריכים מפרשים כדי להבין אותם. אחד זה אבן עזרא, והשני זה רבי מאיר שמחה כהן מדווינסק. מה השיטה שלו? הוא גוזר מצוות מהפסוקים. לוקח פסוק ומראה איך ההלכה הקיימת נובעת ממנו. והוא כותב על פרשת בחוקותיי, שקראנו שבוע שעבר. אלה הקוראים לברלין ירושלים.
זאת אומרת, אין ירושלים, יש רק ברלין. ומוסיף עוד כמה משפטים. עוד תבוא שואה וסער שתעקור אותו מגזעו. זה הביטוי שלו. זה על הפסוק, לא מאסתים ולא געלתים לכלותם, למי שיש את הספרים של רבי מאיר שמעון. והוא כתב את הדברים האלה לפני 1920. זאת אומרת, אם היית פוגש יהודי לפני 1920 ואומר לו שהמפלגה הנאצית תעלה לשלטון, הוא חושב שאתה מפגר. זה כמו שתגיד היום שטיבי יהיה ראש ממשלה. ככה ילעגו לך, גם ככה לעגו. אבל הוא כתב את הספרים. הוא מת ב-1920, הספרים יצאו לפני 1920. אז לזה... אז זאת אומרת, תופעות של לצפות את העתיד, יש כאלה. את העתיד אי אפשר, אבל בעצם מה אתה אומר? בכל זאת היהדות, עסקת ברפורמה. היהדות של היום היא לא היהדות של מדבר סיני של... בוודאי שלא. היהדות של בית מקדש שלא היהדות של... בוודאי שלא. אז יהיה חל שוני. בוודאי. איך זה צריך להתאזן, אני לא יודע. תראה. אבל אני מניח שאתה שונה מלייבלי וייספיש... וייספיש, כן. זהו, אתה שונה ממנו מהותית בתפיסת היהדות. שלא יהיה לך ספק, וכשם שלי אין ספק, קח רק את המנהג של שבוע שעבר, של הדלקת מדורות. ל"ג בעומר. ל"ג בעומר במקורו הוא יום צום בכלל. צמו ביום הזה, פתאום הפך להיות חגיגה. מדורות זה בכלל חג נוצרי פגני, אלילי. פתאום הפך להיות זה דברים שמתפתחים, כן? דברים שהם מתפתחים. מה אתה חושב שלפני 2000 שנה חבשו כיפות? בטח שלא. כיפות חבשו, סליחה, לא חבשו כיפות בכלל, חבשו כובעים, כמו שכל האירופאים חבשו כובעים. אתם רואים סרטים ישנים של שנות ה-30 וה-40 וה-50, כולם עם מקבעות. יהודים, נוצרים, גויים, כופרים, מאמינים. זה עניין של מנהג, כמו גרביים. מה, כל הזמן אנחנו עם גרביים? לא. צום ל"ג בעומר זה על מיתתם של... יהושע בן נון. לא, לא. לא? היום ל"ג בעומר במקור שימש כיום צום בגלל האמונה שביום הזה נפטר יהושע בן נון. מה הבעיה שבזין באדר נפטר משה רבנו? אז מה, כל מנהיג שנפטר צריך לצום? אני אמרתי לך שצריך לצום? צמו אנשים, צמו. ואיך התפתח המנהג הזה של גדולות? יש חג נוצרי עד היום, שמדליקים בו מדורות כביכול לאל האש, פרומטאוס. זה פגני, זה המשיך. כן? למה, שלמה, למה ההורים שלך לא המשיכו במנהג פגני של לסובב לך תרנגול סביב הראש בכיפור? אתה לא יודע שזה עבודה זרה? ב100%, לא 90, עבודה זרה ב100%. ורבי יוסף קארו כתב שאסור. מה ההורים שלך לא שמעו לרבי יוסף קארו? לא, המנהג גבר על הדין. אני זוכר כשאני נכנסתי לבית חדש, אמא שלי זיכרונה לברכה באה במוצאי שבת עם בקבוקי חלב ושמן, לכלכנו את כל החדרים בשמן וחלב. מה מקור הדבר הזה? זה עבודה זרה. אולי את הסוכנית שתדולה למדתי היום מהשיעור. כן. נשבת על יד מונה. גם שהמזגן לא עובד, היא עושה לי כל הזמן. טוב. עמוד 35 רבותיי. אם מידה טובה לך אחי והיא שלך, או אז אין לך שותף בה. תראו את הלעג. עזוב אותו, תן את פרשת השבוע, נשכח יום אחד רק הפסוק דוד. זה לא הרבה, אנחנו נקרא את זה. רב שמחה כהן, עוד תבוא שואה. וסער. וסער. ותעקור אותו מגזעו. לזה הקורא לברלין ירושלים.
אם מידה טובה לך, אחי, והיא שלך, או אז אין לך שותף בה. כמובן, למידה טובה לא יכול להיות שותף, כי המידה היא שלך. כמובן, תכנה אותה בשם ותלטפה. תהא מורת בתנוך אוזנה ומתבדר עמה, כי היא לא הפכה להיות בת הזוג שלך. אך צא וראה, הנה שמה של מידתך הטובה, משותף לך ולכל הבריות, ובגללה נעשית אתה עצמך עם ועדר. חייבים להבין מה הרעיון הגלום בזה. גילית אצלך מידה טובה, ואתה סבור שהמידה הזו היא שלך, ואז אתה מטפח את המידה הזו, מפתח אותה, מיישם אותה, משכלל אותה. כעבור זמן קצר אתה מגלה שאותה המידה היא לא רק שלך, היא גם של החברים שלך, ואז הפכת להיות חלק מהעדר. אמרנו שניטשה תיעב את הפילוסופיה האתאיסטית, תיעב את הפילוסופיה הנוצרית, תיעב את הפילוסופיה של ההמון, וזו הקלאסית של סוקרטס. גם אותה הוא תיעב. אז הנה עכשיו הוא מדבר על מידות טובות שכביכול האדם אוחז בהם, אבל למעשה הם הפכו להיות מידות בנאליות של החברה כולה, והפכת להיות אתה חלק מהעדר שמטפח את אותה תכונה טובה כביכול. וכי לא היטבת עשות, לא אמרת ביטוי אלו ולא שם, לאשר מביא על נפשי עינויים ומתיקות, וגם כל קרבי ירעבו, לא. זאת אומרת, בשפה סינית, לא היה יותר טוב שתפתח את עיניך ותראה שמה שחשבת כתכונה טובה ואותה ליטפת זה דברי הבל, זה משהו צולע ועקום שאותו אתה מטפח כפילוסופיה. תהא מידתך הטובה נעלה מעל למשפחתיותם של שמות, ואם נאלץ אתה לדבר בה, אל תתבייש לגמגם בה. זאת אומרת, קטלוג של החברה, זה ביישן, זה טוב לב, זה נדיב, זה כעסן, הוא שולל אותם לחלוטין. הקטלוג של התכונות ונתינת כותרות לתכונות, כמו היום, כל הפרעה של ילד מוצאים להשם. ילד בגן, ביסודי, בתיכון, באוניברסיטה, כל הפרעה מוצאים להשם, נותנים להשם. במקום לדבר על רצון של אדם, רצון, מה הוא רוצה, מה הוא לא רוצה, לא מתחילים לתת שמות וכותרות לתכונותיו, או למגבלותיו, או להפרעות הנפשיות שלו. את זה הוא מתעב, ניטשה. וכך תדבר ותגמגם. זה טובי שלי, אותו אוהב, וכך כולו מוצא חן בעיניי, וכך בלבד אנוכי רוצה את הטוב. אינני רוצה בו בחזקת חוקו של אלוה כלשהו, ולא בחזקת תקנת בני אדם וכורח בני אדם, ואל ישמש לי מורה דרך לארצות שלו מעל מהדין ולגני עדן. תוקף של תכונה טובה לא יכול להיות קבוע.
לא יכול להיות מקורו טרנסצנדנטלי. תכונה טובה שאותה, זה למעשה מה שניטשה אומר לאדם לאמץ, תכונה טובה היא תכונה אד-הוק, שהיא משרתת את חייך. אם היא לא משרתת את חייך, תתפטר ממנה. אל תגיד לי שהתכונה הטובה הזו מקורה מ-X ומוליכה ל-Y, לגן עדן או לגיהנום, אין דבר כזה. תאהב את התכונה אנוכי שלך. מידה טובה ארצית היא זו אשר אוהב. פיקחות רבה אין בה, ופחות מכל בינת כל. אין אוניברסליזם. אין תשתית שממנה אני יכול לגזור לי ולזולתי מידה טובה. לא קיים דבר כזה. היומרה ליצור איזושהי מערכת מידות ומוסר כללית שתקפה לכל אחד, אאוט אצל ניטשה. בסדר. תגיד. המידה הטובה שאני אוהב ארצית היא, זה במובן של מה שאני מתכוון, המידה הטובה שאני בכלל יכול להמליץ לכם עליה, היא משהו שמתחבר לארציות. נו, מה אמרתי עכשיו אני? לארציות, לאינסטינקטים, לדברים. זה מה שאמרתי. כן, ההמשך של הדבר הזה, שכל, יש בה מעט. אני לא מבקש פה, אני לא מבקש ממך בכלל. זה מה ש... אתה חוזר לאותם דברים שלי. אמרתי שהיומרה והניסיון ליצור תשתית, תשתית זה שכלית, שממנה אני אגזור משהו שהוא טוב לי ולך, אין. לא קיים דבר כזה. המידה הטובה היא צריכה להיות כמובן לא מקורה טרנסצנדנטי, אלא ארצי, ואד-הוק מה שנקרא, אד-הוק משרתת אותי עכשיו. ואולם, ציפור זו היא שבנתה קינה אצלי. כן. על כן אהבתי אותה וליבבתיה. עתה, הנה היא דוגרת אצלי על ביצי זהב שלה. ככה תגמגם, וככה תשבח את מידתך הטובה. זה ודאי לעג. הוא אומר, בעצם, בעצם, תמשיך לשקר. זה כמו הבדיחה ששתי נשים נפגשו, ואחת אומרת לשנייה, בלי עין הרע, איך את נראית יפה, זוהרת מתמיד, בלי עין הרע. השנייה אומרת לה, תודה רבה על המחמאה, רק חבל שאני לא יכולה להגיד עלייך אותו דבר. אז היא ענתה לה, אין דבר, תשקרי כמוני. זה למעשה מה שאומר ניטשה. לפנים היו לך תשוקות וקראת להן מרושעות. תשימו לב, לא שהן מרושעות, אתה קראת להן מרושעות. אך עתה לא נותרו לך אלא מידותיך הטובות, והן צמחו מתשוקותיך. זאת אומרת, אותן מידות שאתה קראת להן מרושעות, אני מכשיר לך אותן. לא, עכשיו הפכו אצלך אתה להיות נעלות, מידות טובות. את מטרתך העילאית שמת על לב תשוקותיך אלו. שם נעשה לך למידות טובות ולחדוות לבך. זה שבא מקודם לתקן, לא תיקן. הוא אומר שיש לו בעיה שבתקשורת. הוא לא, היום הוא לא. הוא רואה בלעם. בא לקלל, בא לברך כדי. מה אתה רוצה להגיד? פרשת השבוע? את מטרתך העילאית שמת על לב תשוקותיך אלו. שם נעשו לך למידות טובות ולחדוות לבך. ובין אם משבט הרתחנים אתה, או התאוותנים, אם ממשתוללי הדת או צמאי הנקם, בסופו של דבר הפכו לך כל תשוקותיך מידות טובות, וכל שטניך מלאכים. לפנים
היו לך במרתפך כלבי פרא, אך לבסוף הפכו לך להיות ציפורים וזמריות נלבבות. מרעליך לקחת לך צורי, תרופה. את עוגמת פרתך חלבת. עכשיו שותה אתה את החלב המתוק של עתיניה. מעתה ואילך שום רוע לא יצמח עוד ממך, אלא אם כן הרוע צומח מהקרב הנערך בין מידותיך הטובות. מהקרב הנערך בין מידותיך הטובות. זה כאשר יש שתי מידות שנאבקות זו בזו. אם בר מזל אתה אחי, אין עמך אלא מידה טובה אחת ותו לא. אזי ביתר קלות אתה עובר את הגשר. אין לך מלחמות פנימיות. אז עכשיו אנחנו מדברים על מידה טובה אחת. מהי המידה הטובה האחת? שאליה הוא מתכוון? לא, בכלל לא. מה משרת את חייך? מה משרת את חייך? מה שתורם לחיים שלך לחיות, זו המידה האחת הטובה. אבל זה בטח, בואו נתפס שטוב לי גם להסתדר עם השכנים, יוצא לי חיים יותר טובים. למשל, כל מה שיעשה לך טוב. אתה חושב שמעוז יצמח לך טוב, תעבור אליו. אתה חושב שלישוקי יעז לך, זאת אומרת, תאמץ את המניעים שלך על פי הקריטריון הזה. השבח והתהילה למי שמידותיו הטובות רבות הן, אך גורלו ימר. ולא אחד בלבד יצא אל המדבר והמית עצמו, יצא אל המדבר והמית עצמו, כי עייפה נפשו מהיותה קרב ושדה קרב למידות טובות. אז אם כן, ההטפה לחיים מוסריים נרמסת על ידי זרטוסטרה. אלה שנאבקים כביכול בעצמם ומנסים לכפות על החברה חוק ומוסר ומחנכים למידות טובות, אלה מועמדים להתאבד במדבר. לא סתם אמרתי את העניין של יושר. מידה יושר הכוונה במילים שלנו אנחנו אומרים שהוא מעודד ומשבח מאוד שתאמץ לך יושר אישי אינטרסנטי. שלך. בכל מצב. בסדר. האם רעים הם אחי המלחמה והקרב? אך הלא רוע זה כורח הוא, וכורח הן הקנאה והחשדנות וההשמצה הסוררות בין מידותיה. ראה איך תערוק כל אחת ממידותיך הטובות אל העילי. היא רוצה את רוחך כולה, להיותה כרוז לה. כל אחת מהן רוצה את מלוא כוחך בזעם, בשנאה ובאהבה. זאת אומרת, האדם מטבעו בנוי עם נטיות שונות. הנטיות האלה, מטבע הדברים, יאמצו מידות נוגדות וסותרות וערכים סותרים. אתה רוצה שלום, אבל מצד שני, הוא רוצה מלחמה, אז אתה מפתח איתו שנאה. אז הנה, הרדיפה שלך אחר השלום, עכשיו צריכה להיאבק במידה השנייה של השנאה, שהתפתחה כתוצאה מיחסו של הזולת אליך. קנאית היא כל מידה טובה, אישה ברעותה, והקנאה עניין נורא הוא, גם מידות טובות יכולות למות מקנאה. מי שאש הקנאה אפפתו, עתיד לבסוף לנעוץ בתוך עצמו כעקרב את עוקצו הארסי. זאת אומרת, מידות טובות ממיתות. מידה טובה יכולה להפוך לארס שיהרוג את בעל המידה. האחי, המעודך לא ראית מידה טובה משמיצה ודוקרת עצמה? האדם הוא דבר שהכרח הוא לגבור עליו. אם אתה רוצה להיות סופרמן, אתה צריך להתגבר על האדמיות
שבך. מה שאנחנו קוראים אנושיות. האנושיות בכלל, כן? אל תגיד לי שאתה צריך לעזור לחבר שלך. זה אדם. תתגבר על זה. הנטייה שלך לעזור לחבר שלך היא מידה רעה. על כן עליך לאהוב את מידותיך הטובות. למה? כי בהן צפון אובדנך. כה אמר זרטוסטרה. במילים אחרות, מה שאנחנו ראינו בפרק הקצר הזה, היא הטיעון של ניטשה, שקיום האדם הוא הערך העליון, לא החברה, לא החלש, לא העזרה לזולת. כל אלה המידות הטובות במרכאות אינם אלא רעל, והרעל הזה יכול לגרום לאובדני שלי. לכן אתה האדם תדאג רק לעצמך ומה שתורם לקיומך. עובדה היא שמידות טובות כביכול אחי נאבקות זו בזו ויכולות למצוא את עצמן נלחמות זו בזו. המידה היחידה שאין לה מתחרים ואין לה אויבים ואין לה מי שינגוד לה, זה דאגתך לחייך אתה. אין מידה אצלך שיכולה לנגוד את המידה הזו או להתחרות במידה הזו. טוב, אנחנו סיימנו.